של אויבינו היא השמדת מדינת ישראל. ואני אומר לכם, ואני אומר להם, תבצע ירי לפנינו, גם אם זה מאוד קרוב. כל הכוחות שלי בתוך הכלים עבור. נכנס לביצוע. אני מזהה שתי דמויות שתי דמויות מאחורי אחד מהמבנים, נכנס לביצוע. 2, 3, שגר. פגיעה טובה. אנחנו השמדנו מטרה אחת שהייתה 20 מטר מהטנק מאחורי גדר. יכול להיות שיש לנו תנועה, יש איזו תנועה מתחת לצרחה. 2, 3, שגר. אני מבין, אני רשאי התחלה, נכון? רשאי. מסר שיהדהד לדורות. המטרה שלו היא השמדת מדינת ישראל. ואני אומר לכם,